לדבר? בטח שאני זוכר את הלילה הזה. אתה צילמת במצלמה החובבנית שלך, כרגיל, ויוסף גם הגיע באיחור, כרגיל. היי, ויקטור. יוסף המאבטח, אחד הטיפוסים הכי חסרי מזל שאני הכרתי בחיים שלי באמת. זה פשוט לוזר. תצלם את זה. לכולנו יש תקופות קשות בחיים שלנו. אבל כזה דבר... באותה תקופה אני הייתי עושה משמרות לילה כדי לא לשכב עם אשתי. יוסף ואני היינו כמו בני זוג. נחרת. כן, תקף אותי חתול. אחד בתוך התחת של השני. אז מה, בני עובד עד מאוחר הלילה, אה? איזה בני? בני מצליח? השר? כן, בני. הוא נטחן הלילה. כל הבנות במשרד רצו לשכב עם בני מצליח. בגלל זה הרגשתי מיוחדת. נו, עוד מעט פטרול, אתה מוכן? אוקיי. ליוסף ושמואל היה קטע כזה שהם משחקים שבצנה כל לילה. שמי שהיה זוכה בהכי פחות נקודות, הוא היה יוצא לפטרול לילה. מוכן? כן. פעם שעבר שמת חמגשית, אני פסלתי את זה. זה 3 מילים בשעטנז. אתה בטוח שזה חוקי? יש פה גם חם, גם מגש וגם מגשית. זה 12 אותיות, 19 אותיות ועוד 21 אותיות. זה יותר מדי אותיות, זה יותר מדי מילים, זה יותר מדי נקודות, זה יותר מדי מספרים. הבנתי. למה אתה עצבני? יוסף, למה אתה עצבני? אתה עצבני. ולמה אתה עצבני? כי אתה לוזר. אתה פשוט חסר מזל. אתה מוכן להודות בזה. תודה בזה פעם אחת. תודה. אני זוכרת שבאותו לילה אני במקרה הרמתי את הטלפון ושמעתי את בני מדבר עם אשתו. והבנתי שגם הלילה הוא לא הולך לבוא אליי. וזה הטריף אותי. זה פשוט הטריף אותי. יש לנו פה נק, אף. תמיד שיוסף היה קולט שהוא עומד להפסיד, פתאום הוא היה מתחיל להתעניין במוניטור. מה, היא נראית עצבנית הערב, אה? אין לי ספק שהוא היה דלוק עליה. 4 שנים אני עובדת פה, בחיים לא ראיתי את שמואל יוצא לפטרול לילה. בחיים. יוסף תמיד היה מפסיד. אני לא הייתי צריך לצאת לפטרול לילה, אני תמיד ניצחתי. איך אומרים? במזל יש דבר אחד בטוח. בסוף הוא משתנה. קונקורדנציה. זה איזה 200 נקודות? קונקורדנציה. משחק אותה פרופסור. החלטתי שבאותו רגע אני מתקשרת לאשתו. זהו, אני מספרת לה הכל, חושפת את זה. להרוס אותה חיים בדיוק כמו שהוא הורס לי. להשפיל אותו כמו שהוא משפיל אותי. כן, אבל האיות פה לא נכון. זה כן. לא, הוא לא נכון, זאת מילה עתיקה, בעצם הקוף הזה צריך להיות כף. הוא משחק להיות הפרופסור? גם אני יודע להיות פרופסור. צריכים להתפלסף. מתפלסף? אתה מתפלסף לי עכשיו? זה עוד יותר הרתיח אותי. הדם עליי לראש. זה האיות הנכון. לא, האיות הזה לא נכון, ואני בטוח בזה. אבל אם אתה רוצה להתווכח, אפשר לבדוק במילון. רציתי לדפוק לו כדור בראש. אני לא יודעת איך היה לי גם יצא לעשות את זה. ואיך הם הראו את זה במוניטור? הנה, זה נכון. נו כן, ומה כתוב כאן? שזו מילה בלועזית. אתה לא יכול להשתמש בשבץ במילים בלועזית. כן יכול, זה הדבר הכי דבילי ששמעתי בחיים שלי. לא, אתה לא יכול. אתה לא יכול. אם יש לך בעיה עם זה, אתה יכול לבדוק בכללים. אולי זה היה נמנע. כל משתתף המשתמש בכל 7 הלבנים שלו בתור אחד זוכה במענק של 50 נקודות, 50 נקודות נוספות לו לאחר סיכום הנקודות של המילים שהציב על הלוח, כולל הכפלה והשלשה של ערך אות או מילה, אם יש כאלה. אני צודק. אבל איך אני אשמע? אני עם הוואקום. כבר שכחתי לגמרי איך נראה המסלול של הפטרול.
וזה כאילו היה היום הכי שמח בחיים של השמן הזה, ואני לא יכולתי לסבול את זה. אני תמיד הייתי מסתכלת עליו בעיניים והייתי אומרת לו, יוסף, הפוסל במומו, במומו פוסל. הוא לא היה עונה. מזל שהיו מצלמות הבטחה. אבל לא זכרתי כלום. אז אותך לא לגעת בעוגיות של אשתי. ננסה. זהו, זה כל מה שאני יודעת. איזה יצור אומלל, באמת, באמת זה היה הטיפוס הכי חסר מזל שהכרתי בחיים שלי. ואני הכרתי הרבה אנשים. וואל, העוגיות של אשתך מה זה מצוינות? בן זונה. איזה מזל שהייתה לי גישה לקלטות. ככה לא עלו עליה. דבר אחד נגמר, דבר אחד מתחיל. כן. אם הלילה הוא לא היה קורה, אז גם אנחנו לא היינו קוראים.